שלום לכולם, בהרצאה הזאת אנחנו נלמד להתקין תוכנות דרך קובץ EXC ולא דרך קובץ MSI, לפרוס תוכנות של EXC שאין להם קובץ MSI, והתבקשנו להתקין פלייר של VLC רק על Windows 7, כי בווינדוס 10 יש תוכנה יותר טובה, לא צריך, ביקשו מאיתנו רק על Windows 7 להתקין. אז בואו נתחיל מזה שנעשה קבוצה, collection, עד עכשיו השתמשנו רק בקולקשנים מוכנים, אנחנו רוצים לעשות עכשיו collection משלנו, רק של windows 7. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז אנחנו נעמוד פה על windows 7 כלשהו, נעשה properties ונסתכל איזה שדות יש לנו בדאטאבייס שלנו של sql, שימו לב זה נקרא class system resource, ובפנים יש את כל השדות האלו, את כל ה- Properties, ולכל שדה יש ערך. אני כבר רואה שיש פה Operating System Build, מספר גרסה של מערכת ההפעלה, בואו נחפש עוד משהו מעניין, אנחנו מחפשים פה משהו שיעניין אותנו, ככה לתפוס שזה Windows 7, ואנחנו רואים פה Operating System Name and Version. אתם רואים? וכתוב פה Workstation 6.1, שזה מצוין, זה נראה לי ממש מצוין, Operating System Name and Version. בואו נראה מה קורה בווינדוס 10, בווינדוס 10 אני... לוחץ על העמודה הזאת, לוחץ על אות O, Workstation 10. יפה מאוד, אז בואו נעשה collection, נעשה את זה לפי השדה הזה. אז אנחנו צריכים בתוך הקלאס של System Resource, שזה אומר דאטאבייס המקומי של SQL שלו, את המאפיין שנקרא Operating System, ואת הערך הזה. Right-click פה, Create Device Collection, נקרא לזה Windows 7, Windows 7, כל התחנות של Windows 7. שזה הקולקשן המקביל, limiting collection, כדי שבטעות לא נפרוס את זה על מחשבים שלא צריך, כאילו כמו קולקציה בתוך קולקציה, אוסף בתוך אוסף, וזה האוסף החדש שלנו. ואנחנו עושים all desktop and server clients. עכשיו פה זה החוק, איזה rule, לפי איזה חוק אנחנו מכניסים פנימה. ואנחנו יכולים לעשות direct rule, זה אומר להכניס ספציפית מחשבים מסוימים. ואנחנו יכולים לעשות שאילתה, שאילתה זה אומר שאנחנו נותנים איזשהו תנאי. ולפי התנאי הזה הוא יחפש ב-Ective Directory, לרוב משתמשים בזה או את זה, ויש פה עוד כמה לדוגמה להכניס קולקשן בתוך קולקשן או להוציא קולקשן מתוך הקולקשן הזה, זה כל מיני יחסים בין האוספים. אני אעשה query, זה אומר שאילתה לתוך האקטיב דירקטורי. עכשיו איך אני אקרא לזה? win 7 query זה שם של שאילתה, והיא נראית כמו sql, שימו לב, Select כוכבית from SMS r system זה אומר תוציא לי את כל מי שקיים. את כולם. שימו לב בשאילתה, מה יש? יש את איזה שדות אני רוצה להוציא החוצה מהשאילתה. לא שזה משנה לי איזה שדות, אז אני עושה כוכבית, תוציא את כל השדות. From, מאיפה לקחת את הרשימה מ-SQL המקומי. ואפשר להוסיף פה תנאי where, where ולהוסיף תנאי, ולהוציא רק מחשבים מסוימים. זאת נקראת שפת השאילתות של SQL, TSQL. אני רוצה פה להוסיף תנאי, אז אני עושה EDIT. ושימו לב באיזה צורה מוזרה הכל עשוי פה. כאן אני יכול להוסיף פה איזה שדות אני רוצה לשלוף, איזה שדות מעניינים אותי. כרגע אני לא מכניס פה שום שדה, כי מבחינתי תוציא הכל. קריטריה זה, הקריטריון זה ה-Ware בעצם, התנאי. ואיזה קריטריון אני רוצה, אני רוצה לעשות כוכבית ולעשות קריטריון חדש. שזה ה-Ware, התנאי של ה-Ware. אז מה אנחנו רוצים ב-Ware לשים? אני עושה Select, אני רוצה מתוך System Resource, ש-System Resource זה למעשה הדאטאבייס המקומי, אני רוצה שדה שנקרא, זה ה-Klase, זה המחלקה, יש מחלקות שונות כמו ב-WMI שיש מחלקות, אני יכול לבדוק גודל דיסק לדוגמה שיש, אבל אני רוצה מתוך הדאטאבייס המקומי, לכן בחרתי System Resource זה הדאטאבייס המקומי, יכלתי לעשות לא יודע מה, לפי למי יש TPM, זה רכיב הצפנה, למי יש טיימזון zone מסוים. זאת אומרת, זה שאילתות של WMI לחומרה. אני רוצה לתשאל בעצם את הדאטאבייס המקומי הזה, System Resource, זה הקלאס שלו. ו-Attribute, איזה Attribute אנחנו רוצים? Operating System Name and Version, זה השדה שרצינו. אז אנחנו בוחרים מתוך קלאס של System Resource את השדה הזה. ואיזה value, איזה ערך אנחנו רוצים? יש לזה שם מאוד ארוך, נכון? זוכרים? היה לזה שם מאוד ארוך. אני לא רוצה את כל השם הארוך הזה, זה לא equal, זה like. like זה מכיל משהו. מה הוא מכיל? אחוז זה אומר לא משנה מה. workstation, הייתה שם מילת workstation, 6 נקודה, לא משנה מה. 6 נקודה משהו. נכון? זה מה שהיה? תכף נבדוק שזה מה שהיה. אם אני טוען, נעשה לזה שינוי. אוקיי? ואז מה שנוצר לי פה קריטריון של System Resource נקודה בתוך המחלקה של System Resource, Operating System name and version is like Workstation אחוז. יש פה join עם טבלאות אחרות, לא מעניין עכשיו, אני עושה אוקיי, וזאת השאילתה שיוצאת לי. Select כוכבית, תבחר הכל, את כל העמודות, מתוך הטבלת ה-SMSR System, זה למעשה ה-Resource System, זה הטבלה המקומית, איפה שה-Operating System and version שווה לכך וכך. אתם בטח רוצים לדעת איפה יושב ה-SMS Rv System הזה. אז SMS Rv System הזה הוא למעשה WMI, כאילו ממשק ניהול, שמאחורי הקלעים מתחבר ל-SQL. בואו ניכנס ל-SQL ואני אראה לכם איפה זה נמצא באמת, איפה המידע הזה יושב באמת. חוץ מזה, WMI הוא יכול לתשאל על החומרה של המחשב, זה ממשק תשאול קלאסי. במקרה הזה, מאחורי התשאול הזה, הוא הולך לדאטאבייס. אבל בהחלט אני יכול לתשאל לדוגמה על חומרה כלשהי. אז אני הולך לדאטאבייס, אני לא צריך את הטבלאות, אני צריך views. זה כמו טבלאות וירטואליות, מבט אחר על הטבלה, ויש פה המון המון views מוכנים, ואני מחפש כף vכתחון r system, תחתון כתחון כסיסטם, הנה זה. אני עושה Select, הוא כותב לי את כל השאילתה הזאת, אתם רואים, שאילתה כל השדות, from, טה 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 טה. אני אחסוך לנו את כל השדות האלו, שיהיה לנו קל לראות. אני אעשה פה Select כוכבית, From, טה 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 טה. ועכשיו אנחנו יכולים לראות את התוצאות של השאילתה, זה כל המחשבים שיש לי במערכת. אתם רואים לאיזה סייטם שייכים, אתם רואים איזה... איזה גרסה יש להם, אתם רואים Windows 6.1 או 10. כל המידע הזה שאנחנו רואים שם, אנחנו רואים גם פה, כל המידע בממשק הגרפי מגיע מכאן. אבל מה שמעניין אותי זה למצוא, הנה, אופריטינג סיסטם, name, and משהו. אתם רואים פה? אז וורקסטיישן 6-1 ווורקסטיישן 10. והנה סרבר 10 אתם רואים? הסרבר אני לא רוצה, אז אני רוצה לפי וורקסטיישן.